כמה, כמה, כמה איבדנו את, את, את הכבוד הזה לאבא ואמא. באים אליי אנשים אחרי השיעורים שלי, חצופים, אני אומר לכם, חצופים. חצופים, הייתי יכול להגיד את דעתי עליו, הייתי אומר לו, אבל אני לא רוצה, לא רוצה להגיד לו את דעתי עליו. חצופים. אומר לי, מה, אני צריך לטפל באבא שלי? מה, בן אדם בן 75? לא יודע מה, מה צריך לטפל בו? נזלת, שמה נזלת? עושה צרכים? אמרתי לו, תקשיב, אתה אמיתי, זדורם, זה אמיתי? בן כמה אתה? אומר לי, אני בן 42. מה, יש לי ילדים, יש לי משפחה, יש לי זה, יש לי פה. אני לא יכול לטפל בו כל היום, וגם הוא שיהיה בריא, נזלת וצרכים. תודיע לפני, תגיד, הספה נהייתה חומה. לא, תגיד, אתה לא מתבייש. לא עשת צרכים שהיית קטן. לא החליפו לך 8 פעמים ביום לפחות טיטולים. אתה מדבר איתי על נגב את האף עם נייר. אבא שלך נגב לך את האף עם היד. לא, הוא צריך לתת לו ולאכל. אתה לא אכלת כל היום, יא חצוף. לא הכינו אותך, לא קינחו אותך, לא סיבנו אותך, לא הכינו, השקו אותך, לא החליפו לך טיטולים, לא טיפלו בך, לא לקחו אותך לבתי חולים, לטיפולים, לחיסונים, לא לקחו אותך לקופות חולים, לא לקחו אותך. מה, בך לא טיפלו שהיית קטן? הוא בא לך ו... אתה מדבר על כיבוד הורים חריף. כשאתה מדבר על כיבוד הורים, אני מכבד את השיעורים שלך, ואני משמע את השיעורים. כיבוד הורים כאשר, למה? כי אתה רוצה שאני אהיה אבא שלו, נכון! זה התורה אמרה! תינוקות כזקנים, קטנים כבוגרים, הורים כילדים. כשאתה היית קטן, היה לך את האבא המבוגר שטיפל בך. עכשיו, כשאבא שלך יזדקן, אתה המבוגר שצריך לטפל בו. כשאלקנה אומר לחנה, בספר שמואל א', טוב לך אני מעשרה ילדים, זה לא סתם הוא אמר לה. למה הוא אמר לה מעשרה ילדים? הוא אומר לה, יכולים להיות 9 מוצלחים, אבל אם אחד יצא רקוב, אנחנו גמורים. אם יהיה אחד שיהיה איזה ייפול לחברה רע, ייפול לתרבות רע, ייפול לאיזה סמים, לאיזה חבר רע, לאיזה אישה רע, לא יודע, יסבול. אנחנו נסבול כל החיים. כי 9 מוצלחים, אחד רקוב, איך אומרת הגמרא? תולעת קטנה, מרכיבה עץ גדול. אבל היא קטנה, אבל היא אומרת הכל. ואלה הילדים. אומר אחד המפרשים, למה אמר לטוב לך אני מעשרה ילדים? אומרים המפרשים, כי אבא אחד יכול 10 ילדים להאכיל אותם, לעבוד בשבילהם, לדאוג להם, לחסות אותם, לעשות להם, לקנות להם, ללכת מקופת חולים לקופת חולים, ממקום למקום. אבא אחד יכול 10 ילדים לדאוג להם, אבל ביום שהוא יצטרך אותם, 10 ילדים יתווכחו ויריבו, מי שומר על אבא מחר? זה עצוב.